רועי, תסביר לי בבקשה על תורי מקלורן. נו, תסביר לי על מקלורן. זה מה שיש לי להגיד עליו. נו. בוא'נה, זה גם עולה ליוטיוב אחר הזה עכשיו? יש מצב. יאללה, חבי. סוניה, תסביר לי על תורי מקלורן. אף אחד לא זורם פה? תסביר לנו את על תורי מקלורן. לא, אני גם לא בקטע. אתה לא יכול מקליט. כולו גן נשמע יושב על לפטופ, לא, הוא לא מחליט. תחזרי לאור, מדוע כוכב? לא, יצא לי אפס. איפה הוא? רמת דיוק מטורפת. מה קרה לו? לי יצא 25. זה לא נכון? זה לא קרוב לתשובה. מה אתה רוצה? אין באמצע. מה זה הרמת דיוק? אין באמצע המפגר. מה יצא זה המספר? הרמת דיוק, ברור שזה הרמת דיוק. זה שורש 101 שווה ברור זה? זה הרמת דיוק. לא, זה מה שיצא לך שורש 101 או שזה הרמת דיוק? יאללה, ציג כבר עם המצלמה. שורש מגח, אני יצא לי המספר הזה, נו. מה המספר? אני עייף גמור, ישנתי שעה בלילה, אבל יש לי קצת היגיון. כפרה עליך, זה. זה קרוב למה שיצא לקטיה. אבל רגע, חשב לי את זה. אני באה. תני לו את זה רגע. זה אותו דבר. זה כמו פלוס. שורש 101. פלוס. מינוס. זה כאילו, הוא הגיע לכיתה טיפולית. אני לא עושה בכלל, קטיה יצא לי 27. ידיים